אז תקשיבו, אני כבר מ-10 באפריל משתמשת במוצר הזה, ולספר לכם את האמת, שילמתי עליו מחיר רגיל, מלא, קניתי אותו באתר של איטלס, פשוט נחשפתי לזה באיזה ממומן בפייסבוק, ועכשיו אני רוצה לספר לכם מה המוצר הזה באמת לי עושה ברמה האישית. אז המוצרים האלה הם מוצרי הפלא שלי, התות והמלון. אני אישית אחת שיש לי פטיש נוראי למתוק. אז פשוט כל פעם שהייתי מרגישה שבא לי מתוק, במיוחד אחרי האוכל, הייתי לוקחת סוכריה, שמה על הלשון, מוצצת אותה, וזה פשוט היה מעלים לי את התחושה של לרצות את השוקולד הזה, והזכות הכדור הזה, אין לי את הדברים האלה יותר. כמו שאמרתי לכם, סוכריה אחת, אני שמה מתחת ללשון, ווואו כמה שהיא טעימה. אז מעבר לזה שסוכריה הזאת מורידה את החשק למתוק, היא גם לי אישית, היא גורמת לי גם פחות לרצות לאכול, כאילו קצת סותמת לי את התאבון. ועכשיו יש לכם 1+1 באתר, או 2+2, זה ממש מוזיל את זה משמעותית, ומשלוח חינם עד הבית. תנסו את המוצר, אני מבטיחה שזה יכול רק לעזור לכם, ותעדכנו אותי איך הלך.